ערב טוב אזרחי ישראל. אני מבקש לפתוח בתנחומים מעומק הלב למשפחות של לוחמינו הגיבורים שנפלו ברצועת עזה. כולנו מחבקים באהבה אין קץ את המשפחות וכולנו מצדיעים לגבורת הנופלים. הם נלחמו למען כולנו, להגנת הבית, ובזכותם מובטחים חיינו. יהי זכרם ברוך והשם ייקום דמם. עוד ראיתי היום את צעדת משפחות החטופים. אני מבקש לומר לקרובי החטופים, אנחנו צועדים איתכם. אני צועד איתכם. כל עם ישראל צועד איתכם. יקיריכם בליבנו ולנגד עינינו. כל הזמן. בנושא החטופים ישנן הרבה שמועות לא מבוססות, הרבה פרסומים לא נכונים. אני רוצה להבהיר, עד לרגע זה לא הייתה עסקה. אבל אני רוצה להבטיח, כשיהיה לנו מה לומר, נדווח לכם על כך. אנחנו יודעים את הסבל הנורא, את הסיוט שבו נמצאות המשפחות. אנחנו מסתכלים על התמונות, ואנחנו חושבים, זה הבן שלי, זאת הילדה שלי, זה הבעל שלי, האישה שלי, ההורים שלי. אני הזמנתי הערב את נציגי המשפחות לפגישה עם קבינט המלחמה בהמשך השבוע, כדי להעביר עד כמה הנושא הזה חשוב לכולנו, לי ולחבריי כאן, לכולנו. אזרחי ישראל, עד כה השגנו במלחמה הישגים חשובים מאוד. חיסלנו אלפי מחבלים, חיסלנו מפקדים בכירים, השמדנו מוקדי שלטון, השמדנו מנהרות, ועוד היד נטויה. אנחנו ממשיכים קדימה בכל הכוח. ההישגים הללו הושגו בזכות 3 דברים עיקריים. הראשון, גבורתם והקרבתם של בנינו ובנותינו. אני נפגש עם הלוחמים והלוחמות מכל החילות, בים, ביבשה, באוויר ומכל זרועות הביטחון. פגשתי לוחמות קרקל ושריון שחיסלו עשרות מחבלים בקרב מופת. פגשתי את הגדס"ר הבדואי שבו נלחמו שכם אל שכם יהודים, בדואים ונוצרים כדי לשמור על הבית של כולנו. פגשתי תצפיתניות שחברות שלהן נפלו ביום הראשון למלחמה. ועם דמעות בעיניים הן ממשיכות לשמור על כולנו. בזכות הלוחמים והלוחמות האמיצים של צה"ל, השב"כ והמשטרה. בזכות לוחמי ומפקדי האוגדות שפורצים קדימה בתוך עזה בגבורה עילאית ושאינם ניתנים לעצירה. אנחנו מנצחים. הדבר השני שמביא את ההישגים הוא האחדות והנחישות של העם. פגשתי את ראשי הערים בצפון ובדרום שנותנים בשמם ובשם התושבים שלהם את הגיבוי המלא לצה"ל, לשב"כ, לכוחות הביטחון ולממשלה. וכולם אומרים לי, תמשיכו, אל תעצרו. שמעתי את זה מהמפונים, מהפצועים וגם מבני המשפחות של גיבורינו שנפלו, שאומרים בדיוק את אותם הדברים, בלב דואב, אבל ברוח איתנה. הרוח הזאת, הרוח הישראלית שמפעמת בכולנו, אזרחים וחיילים כאחד, היא התנאי השני להשגת הניצחון. והדבר השלישי שמביא את ההישג, הוא כיפת ברזל מדינית שמאפשרת לנו להמשיך ולהילחם עד לניצחון. אני מבקש לומר לכם, אזרחי ישראל, לאחר 43 ימים של לחימה קשה, זה איננו דבר מובן מאליו. אני מעריך מאוד שארצות הברית, תחת הנהגתו של ידידנו הנשיא ג'ו ביידן, רואה את האינטרס המשותף עין בעין עם ישראל. היא שלחה למזרח התיכון נוסעות מטוסים עם צי מלווה וצוללת מיוחדת, והיא שולחת לנו כל הזמן חימושים חיוניים. אבל גם בתוך ארצות הברית וגם ברחבי העולם, מופעלים לחצים כבדים וגוברים נגדנו בשבועות האחרונים. אני מבקש לשתף אתכם בחלק מהלחצים שהדפנו ואנחנו ממשיכים להדוף. רבים בעולם דרשו מאיתנו לא להיכנס לרצועת עזה. נכנסנו.
הם לחצו שלא ניכנס לעיר עזה, נכנסנו. הם הזהירו שלא ניכנס לשיפה, על אף ששיפה שימש כבסיס טרור מרכזי של החמאס, נכנסנו. לחצו עלינו להסכים להפסקת אש מלאה, סירבנו והעברתי. אנחנו נסכים רק להפסקת אש זמנית ורק תמורת החזרת חטופינו. יחד עם חבריי, אני עודף את הלחצים ואומר לעולם, אנחנו נמשיך להילחם עד לניצחון, עד שנשמיד את החמאס ועד שנשיב את חטופינו הביתה. אני תלמידו של אבי, פרופסור בני ציון נתניהו, ואני גם תלמידו של זאב ז'בוטינסקי. משניהם למדתי כלל יסודי לניהול מערכה צבאית מדינית. אי אפשר לבסס ניצחון צבאי בלי גיבוי מדיני, ואי אפשר לבסס גיבוי מדיני בלי פנייה הן למנהיגים והן לדעת הקהל במדינותיהם. וזהו בדיוק המאמץ שאני מוביל עם חבריי מאז פרוץ המלחמה. אנחנו מתעקשים על האינטרסים הביטחוניים והמדיניים החיוניים שלנו, ואני חייב להגיד לכם, מול התנגדות קשה. כשיריבינו וגם ידידינו רואים את ההתעקשות הזאת, כשהם שומעים את זה ברעיונות בתקשורת הבינלאומית ובשיחות עם מנהיגים, אנו משיגים את המרחב הדרוש להמשך הפעולה. ואני אומר שוב, זה אינו מובן מאליו. מהיום הראשון אני מוביל יחד עם חבריי מאמץ מדיני אינטנסיבי כדי לשמר את תמיכת ארצות הברית ומדינות רבות אחרות. אני שומר על קשר רצוף עם הנשיא ביידן, הצוותים במשרדי מדברים עם הבית הלבן בכל יום. אני מופיע בתקשורת האמריקנית כמעט כל יום כדי לשכנע את הציבור האמריקני בצדקת דרכנו, וכך עושים גם אחרים. אנחנו עומדים בקשר שוטף עם חברי הקונגרס והסנאט, ועם אלה מהם, והם רבים, שבאים לארץ, אני נפגש באופן אישי. המאמצים האלה נושאים פרי חשוב. התמיכה הדו-מפלגתית האמריקנית בישראל באה לידי ביטוי רק לפני כמה ימים, בהפגנת תמיכה ענקית בוושינגטון לטובת ישראל, ההפגנה הגדולה ביותר בתמיכה בישראל מאז הקמת המדינה. אני מוסיף לדבר מדי יום עם מנהיגי המדינות, כולל היום עם קנצלר גרמניה. כל אלה הן פעולות חיוניות להבטחת המשך אספקת החימושים מארצות הברית, וכן לבלימת יוזמות בינלאומיות שיסכנו את המשך הלחימה. בהקשר הזה אני מבקש להתייחס לנושא הסיוע ההומניטרי. קודם כל ולפני הכל, ישראל פועלת לפי דיני המלחמה. ככה עובד הצבא שלנו, הצבא המוסרי ביותר בעולם. הסיוע ההומניטרי חיוני גם להמשך הבטחת התמיכה הבינלאומית. בלי סיוע הומניטרי, גם הידידים הטובים ביותר שלנו יתקשו לתמוך בנו לאורך זמן, ויהיה לנו קשה מאוד להמשיך במלחמה עד הסוף. ולכן כשצה"ל והשב"כ המליצו יחד לקבינט לקבל את הבקשה האמריקנית, לאפשר כניסה מוגבלת של 2 מכליות דלק ביום לדרום הרצועה, קבינט המלחמה הסכים פה אחד. מדובר בכמות חירום מינימלית של דלק להפעלת משאבות מים וביוב, שבלעדי הפעלתם אנחנו צפויים להתפרצות מיידית של מגפות. והתפרצות של מגפות, צריך להבין, התפרצות של מגפות תפגע הן בתושבי הרצועה והן בחיילי צה"ל ברצועה. אני רוצה להדגיש, לא מדובר בשינוי מדיניות, אלא במענה נקודתי מוגבל כדי למנוע התפשטות מגפות. אלה כמה מהדברים שחבריי ואני בקבינט עושים כדי להבטיח את המשך מרחב התמרון המדיני של ישראל, מרחב שדרוש לנו להשגת יעדי המלחמה. אבל אני רוצה להבהיר, גם אם הלחץ יגדל, אני לא אפסיק לדבוק ב3 המשימות שהצבתי, ועלינו לדבוק בהן כולנו. המשימה הראשונה, להשיג ניצחון מוחלט, להשמיד את החמאס. העם, הממשלה והכוחות הלוחמים מראים שיש לנו את הרצון, היכולת והאחדות להשיג את היעד הזה. המשימה השנייה, להשיב את חטופינו. לא נרפה מן המשימה הקדושה הזאת, היא כל הזמן מנחה אותנו. והמשימה השלישית, להבטיח שלאחר הניצחון, עזה לעולם לא תאיים שוב על אזרחי ישראל. לא אסכים שייכנס אליה אף גורם שתומך בטרור, משלם למחבלים או למשפחות הטרור,
ומחנך את ילדיו לרצח יהודים ולחיסול מדינת ישראל. ללא מהפך כזה במינהל האזרחי שיהיה בעזה, זאת רק שאלה של זמן עד שעזה תחזור לטרור, ולזה אני לא מוכן להסכים. ויש תנאי נוסף שאני מציב ליום שאחרי. לצה"ל יהיה חופש פעולה מוחלט ברצועת עזה נגד כל איום. רק כך נבטיח את פירוז עזה. אזרחי ישראל, אנחנו ממשיכים עד הסוף, עד לניצחון. נכריע את החמאס, נחזיר את חטופינו, נשיב את הביטחון הן בדרום והן בצפון. נשקם את הערים, את היישובים, את הקיבוצים, כדברי הנביא יחזקאל, והושבתי את הערים ונבנו החורבות. יחד נילחם, ובעזרת השם, יחד ננצח. פחות משנה אם אינני טועה, ועלה החמאס, וחוץ מזה, מי ילחם בטרוריסטים האלה? מי יבטיח את זה? חייב להיות כאן שינוי. זאת הדעה שלי. אני עומד בה. אני יכול גם לעמוד בה. אני חייב להגיד לך עוד דבר. אנחנו תמיד שואלים, רגע, אז איך זה קרה? אז למה לא עשיתם? כן? עשינו. אנחנו הכינו בחמאס פעם אחר פעם, פעם אחר פעם, כן? עופרת יצוקה בהתחלה, ואחר כך צוק איתן, עמוד ענן, צוק איתן, שומר חומות, אלפי מחבלים שהרגנו, את רמטכ"ל החמאס, ג'ברי וכו' וכו'. עשינו. היכולת הימית, היכולת האווירית, המנהרות התת-קרקעיות, כל זה עשינו. אז יש שאלה ששואלים, למה לא עשיתם את מה שאתם עושים עכשיו? משום שדרוש בעניין הזה הסכמה פנימית קודם כל, לאומית, ודרוש מרחב ללגיטימציה בינלאומית. עכשיו 43 יום אחרי הרצח הנורא הזה, אני צריך להדוף ואני עודף כל הזמן, יחד עם חבריי, את הלחצים להפסיק את הלחימה. אז כמובן שבאופן מעשי לא יכולנו לעשות את הדבר הזה בלי ההסכמה הלאומית שקיימת היום, וכולם מבינים שצריך לעקור את החמאס לשורש, וגם במרחב של הלגיטימציה הבינלאומית. במרחב הזה, לפעמים יש חילוקי דעות. ואנחנו צריכים להיאבק על הדבר הנכון. יש לנו הסכמה עם ארצות הברית לגבי חיסול החמאס, יש לנו הסכמה עם ארצות הברית לגבי השבת החטופים. אני מאמין שנגיע בסוף להסכמה, גם בנושא הזה, שאי אפשר לשים בעזה מנהל אזרחי שתומך בטרור, מעודד טרור, משלם לטרור, מחנך לטרור. זה לא ייתן כלום. תודה רבה, סיימת. סליחה, הדרוזים הם ציבור יקר, הם נלחמים, הם נופלים, אנחנו ניתן להם את כל מה שמגיע להם, אנחנו נמצא את הדרכים לעשות את זה, זה חיוני. תודה רבה.